שלום, כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-12 ל-19 באוגוסט 2017. אז מה יש לנו השבוע? אז ככה, קודם כל, מרקורי נכנס לנסיגה בצמוד לווסטה בתולה. מה זה אומר לנו? כל נסיגת מרקורי, דיברנו על זה כבר בסרטון הקודם, אני לא הולך להאריך על זה, אבל כל נסיגה של כוכב, זווית אחרת, זווית ראייה שונה על הנושאים שהכוכב מייצג, מרקורי קשור לניווט שלנו קדימה, למחשבות, לרעיונות, למידע שאנחנו נחשפים אליו, ולכן בזמן הזה, קודם כל מרקורי מאוד חזק בבתולה. מה זו בתולה? בתולה זה אחד ממזלי השליטות של מרקורי. בתולה מדברת על הבראה, בתולה מדברת על תיקון, בתולה מדברת על התייעלות, בתולה מדברת על חשיפה של ליקויים. אז קודם כל הנסיגה הפעם יכולה להיות חזקה במיוחד, שנית, אנחנו יכולים להיחשף. ג'ורג'ה, שלום! את רוצה להיכנס באמצע שאבא עושה פה וידאו? בבקשה. סליחה על העידות. זאת ג'ורג'ה קופצת פנימה. אמרה גם תודה אם שמעתם. אז מזל בתולה מדבר בעצם על ריפוי של החיים שלנו, על ריפוי של העולם סביבנו. שקט, ג'ורג'ה, אבא מקליט. ובאופן כללי, על זה שנחשפים בפנינו בעצם הליקויים שטרם ראינו קודם. יש פה לא מעט ביקורת בזמן הזה, ויש פה לא מעט אפשרות באמת לרפות ולתקן ולהתייעל ולנקות. אז הרבה פעמים אנחנו נחשפים למידע, נחשפים לרעיונות, נחשפים לחומרים שטרם היו ידועים לנו בעבר, לדברים שמשנים את תפיסת המציאות שלנו, שנחשפים, שיוצאים לאור, ושכתוצאה מהם הניווט שלנו בחיים משתנה בזמן הזה. נסיגת מרקורי זה לא זמן לעצור את החיים, זה לא זמן להפסיק לחתום על חוזים או לעבור דירה או לנסוע ברכב. אפשר להמשיך לעשות הכל, רק צריך לשים יותר לב לפרטים הקטנים. עכשיו, הרבה אנשים שאלו אותי, איך זה שאנחנו כבר מרגישים את זה? כבר יש בעיות באינטרנט, כבר יש בעיות תקשורת, כבר לוחות זמנים משתבשים. מרקורי עוד לא בנסיגה, מה קרה? ובכן, כל כוכב יש לו מהירות. כשהכוכב נמצא במהירות טובה, כל ענייני הכוכב הם סבבה. כשהכוכב מעט, ויותר מכך כשהוא עוצר, אלה הזמנים שאנחנו מרגישים את התסכול, את הבעיות של הנושאים הקשורים באותו כוכב. וכשמרקורי זז בחלל ומעט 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 ונעצר, טרם ההתחלה שלו, של ההליכה אחורה של הנסיגה, אנחנו מרגישים את זה מאוד חזק. אותו דבר כשהוא מעט בזמן הנסיגה ומעט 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 לקראת סיום הנסיגה ואז עוצר לקראת ההליכה שלו קדימה, אלה הימים שאנחנו מרגישים את זה הכי חזק. אוקיי, אז ה-12 באמת מרקורי נכנס לנסיגה בצמוד לווסטה. ווסטה אחראית על אש התמיד, לדברים שבאמת באמת חשובים לנו, שקדושים לנו בחיים, ולכן ההתרכזות שלנו כרגע, המשאבים שלנו צריכים להיות מופנים כלפי הדברים החשובים לנו ביותר בחיים כרגע. ללמוד עליהם עוד, להפיץ את הידע שלהם, לעבוד בהם קשה, כל הזמן להתעסק בהם מוכנית וניווטית בחיים. חוץ מזה, באותו יום, ה-12 לחודש, הירח בתלה, צמוד לאריס ואורנוס, במרובה לפלוטו. יום שצריך, בוא נגיד, להוריד בו את הווליום. יום שצריך להתרחק מאקסטרווגנדיות ורגשנות יתר. יום שצריך להבין שהפתיל שלנו יכול להיות מאוד מאוד קצר. ואנחנו יכולים להתעצבן מהר ולהיות לא נחמדים, אז ממש להרגיע, להרגיע טרם לכן. מה גם שהשבוע בכלל מערכות היחסים שלנו יכולות לבוא לכדי שינויים מאוד גדולים. בעצם מה שאנחנו רואים זה שיש לנו את המרובע הזה שדיברנו עליו שבוע שעבר בין פלוטו לבין יופיטר בשמיים, שמוצאים מאיתנו את כל הצל, שמוצאים מאיתנו את כל מה ש... עדיין מלוכלך שם במחשכים בתוך תוכנו, וגורם לנו להתמודד עם הצדדים הפחות טובים שלנו, עם האגו שלנו, עם הרצון שלנו בכוח, עם הרצון שלנו בעוצמה, ובעצם להוציא את החושך אל האור, כמו שאמר יפה יהושע חיון, התלמיד שלי בסרטון בשבוע שעבר. עכשיו מצטרפת גם ונוס, כוכב הכסף, הסיפוק, מערכות היחסים והאהבה, לכל המיקס הזה, והם יוצרים
T-square, מולות בין פלוטו לבין ונוס, במרובע ליופיטר. אז קודם כל אנחנו יכולים לצפות ליותר מדי במערכות היחסים שלנו. אוקיי? אנחנו יכולים לרצות יותר מדי מבן הזוג או בת הזוג שלנו בזמן הזה, וצריך להנמיך ציפיות וליהנות ממה שיש. אנחנו יכולים לרצות דברים שהם גדולים מדי, אקסטרווגנדי מדי, רחוקים מדי. בקיצור, צריך להרגיע. צריך להרגיע, כי עם המולות הזאת לפלוטו, אנחנו יכולים להוציא דברים מפרופורציות. ופתאום, זה שבן הזוג שלי לא מוכן לעשות ככה וככה, או זה שבת הזוג שלי לא רוצה X ו-Y, יכול להפוך להיות הסיבה שמבחינתי אני מפרק את המערכת הזאת. כלומר, דרמה, יציאה מפרופורציות ותהפוכות הם הצד השלילי של זה. הצד המאוד חיובי של זה, שאנחנו יכולים להעמיק את מערכות היחסים שלנו, להפוך אותם לאותנטיות יותר, לשנות אותם, להעביר מטמורפוזה אמיתית, עמוקה ומפתחת במערכות היחסים שלנו. כמובן מערכת היחסים האינטימית קודם כל, אבל גם חברויות, גם בעסקים, בעבודה, הכל נלקח בחשבון. 13 לחודש, השמש במשולש לשבתאי, כבר בימים האלה, אנחנו מגיעים לשיא, אני חושב, בעוד מספר ימים, כשהשמש משולש לשבתאי, זה זמן שאנחנו יכולים דווקא כן לתכנן טוב קדימה, לעשות דברים קדימה. מרס יהיה גם במשולש לשמש, אנחנו נרגיש את זה יותר בסוף השבוע, לקראת ה-18 לחודש, וכל הזמן הזה שמרס הולך ונכנס למשולש לשמש, זמן שהאנרגיה שלנו הולכת וגדלה. זה זמן שאנחנו מרגישים שאנחנו יותר יכולים לעמוד בציפיות שלנו ולהגיע למטרות שלנו ולהשלים דברים. זה זמן פרודקטיבי מאוד. זמן חיובי במובן הזה. וגם של תכנון קדימה בעבודה. אבל מרקורי שאחראי על התכנון הזה נמצא במולות לנפטון. כל הימים האלה, כשהוא ככה נכנס לנסיגה. לכן אנחנו יכולים להיות מבולבלים מהרגיל. ולעשות יותר טעויות מהרגיל, וצריך להקפיד, אם אנחנו מתכננים קדימה ומנווטים קדימה, לעשות את זה מאוד מאוד בדקדקנות ובזהירות, ולשים לב שלא עשינו טעויות בדרך. ב-14 לחודש, הירח בשור, ירח כיפי ליהנות בו מכל מה שהגוף והעולם החומרי מספק, אוכל, שתייה, מיניות, חושניות, מוזיקה טובה, אסתטיקה, ריחות טובים, חברה אנושית טובה, אבל הוא נמצא במרובה למרס באותו יום, שזה יכול לעשות אותנו עצבניים, זה יכול לעשות אותנו קצת כעוסים, קצת נרגנים, צריך להיזהר מזה, לא להיכנס לקונפליקטים. ב-15 לחודש אנחנו מגיעים לאותו שיא של תהליך של ונוס מול פלוטו, אז מבחינת מערכות יחסים, בבקשה, בימים שמובילים ל-15 לחודש, להיות מאוד עניינים, מאוד מתחשבים, מאוד רגישים. ב-17 לחודש, הירח בתאומים מול שבתאי, מרובה לחירון, קודם כל, להוריד את ה... להפסיק לאסוף אינפורמציה, לעשות קצת שקט בראש. גם דרך אגב, ב-12 וב-13 מאוד חשוב להיות יותר שקטים, יותר ענבים, פחות ווליום גבוה, פחות ווליום גבוה. כרגע אם תדברו ותפעלו בצורה שהיא יותר קטנה, אבל יותר מדויקת, התוצאות יהיו יותר טובות מאשר אם זה גדול מדי, חזק מדי, רועש מדי. אז ב-17, הירח בתאומי מול שבתאי במובן לחירון, יום, להיזהר מביקורת עצמית, להיזהר מביקורת על אחרים, להוריד קצת את שצף המידע שאני מוצף בו כל הזמן, ולהיכנס למקום שהוא יותר שקט, שהוא יותר שלב, שהוא יותר בתוך עצמי ופחות בתוך הסביבה. ולעשות את זה בעדינות ובעדיבות כלפי אחד השני, וכלפי עצמי כמובן. ב-19 לחודש, הירח בסרטן צמוד לוונוס, זמן נהדר לבלות עם המשפחה, זמן נהדר לבלות עם אנשים שהם קרובים ויש לי יחסים אינטימיים איתם, ופשוט מאוד להנות בחברתם. אנחנו מתכוננים אל הליקוי ב-21 לאוגוסט. עוד על זה בסרטון שלנו בשבוע הבא, ואיך זה משפיע על כל אחד ואחת מאיתנו. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, וכמובן לשיעורים פרטיים, קורסים, ייעוצים אישיים וכל שאלה, בועז פיילר, ואני מחכה לשאלות שלכם, התגובות שלכם, לשיתופים שלכם. אחלה שבת.